אחד מהדברים שקורים לנו הרבה בחיים, בדור שלנו, זה הרבה נסיעות. אנחנו רואים שגם הדרך להגיע ממקום למקום רק הולכת ומשתכללת. אמנם עכשיו הפקקים קצת מפריעים, אבל יש מכוניות נוחות, אם זה ממדינה למדינה, מטוסים, והכל נהיה קל. אומר רבנו שעל ידי שאדם נוסע ממקום למקום, ומשתדל מאוד לאחוז את עצמו באמונה, בדברי תורה, בתפילה, ישתדל לעשות דברים טובים, אם זה בנסיעתו, אם זה במקום שהוא מגיע אליו. אומר רבנו, על ידי זה אדם זוכה לתקן תיקון מאוד גדול של נקרא תיקון הגלות. מה שכל נסיעה שאדם נוסע, ושאדם מתחזק בדברים טובים, בתפילה, במחשבות של תורה, במעשים טובים, במצוות, במקום שאדם הולך, על ידי זה נחשב לו הנסיעה הזאת לגלות, לתיקון של גלות, וכידוע, שאחד הדברים שמאוד מחפרים על עוונותיו של האדם זה תיקון הגלות. ואפשר לזכות לתיקון הגלות על ידי שאנחנו מתחזקים בדברים טובים בזמן נסיעתנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.